מצאת? פרשת בעלותך, רק לי. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך המשך הכל מדבר. פרשת בעלותך, יש הרבה הרבה עניינים בפרשה, כוללת בתוכה עניינים רבים. זה גם פרשה שיש בה ספר נוסף בתורה. מי שיודע שהמדרש מביא על הפסוק חצבה עמודי השבעה, שיש שבעה ספרים לתורה. לימדו אותנו תמיד בגן שיש חמישה חומשי תורה, אבל בפרשת השבוע אנחנו מגלים שיש שבעה חומשי תורה, שבעה ספרי תורה. למה? ויהי בנשוא אהרון ספר בפני עצמו. יש עד, זאת אומרת חומש במדבר, עד ויהי בנשוא אהרון, ומי סוף ויהי בנשוא אהרון. אז יש לנו, החומש הזה הוא בעצם חומש במדבר, כלול משלושה חומשים. מצאתם את הטניות? טניות צריכות להיות בכניסה, אני רואה בצור ירום ברוך השם שאתה בכניסה על הטניה, צריך להיות כמה טניות, איפה שהסידורים, שאנשים נפגשים. עשו סדר. מזכיר לי את רוסיה, היינו מחביאים את הטניות שהתחבנו מה... אבל שיהיה לפחות כמה טניות במדפים, זה חשוב מאוד. הכמות לשיעור, תשאיר כמה, שלושה, אולי ליד הספר של הרב יורם בצור ירום על הטניה, שיהיה שם תמיד קבוע. אז בכל אופן, בפרשת בעלותך יש עניינים רבים. נתפוס על המילה הראשונה בפרשה, הוראה למעשה ביום יום, על המילה הראשונה בפרשה, בעלותך. רש"י מתעכב, מה זה בעלותך את הנרות? למה כתוב בעלותך? אתה לא מעלה את הנרות, אף אחד לא מעלה אותם לקומה שנייה. אתה מדליק את הנרות. למה הדלקת נרות מכונה בכתוב בלשון הלאה? זאת השאלה מהראשונות שרש"י מתעכב בפירושו על הפסוק. ורש"י אומר ככה, בעלותך את הנרות, על שם שעליו עולה בהדלקתן. ועוד, מלמד שצריך שהשלבת תהיה עולה מאליה. שלבת תהיה עולה מאליה. זה בעלותך, שהשלבת תהיה עולה. אנחנו מכירים את המשנה במה מדליקים, איזה פתילות כשרות, איזה שמנים כשרים. יש הגבלות בזה, מה חלק מההגבלות? יש ריחן רע, יש כל מיני סיבות. אחד הסיבות, אנחנו רוצים שהאש תעלה יפה על הפתילה, היא לא תרצד, לא תקפוץ, לא כל פעם תצטרך לעבוד על זה, מסכסכת. שהאש תתפוס בצורה מלאה ושלמה על הפתילה. מה ההלכה בהדלקה של המנורה? הכהן מדליק, מגיע להדליק את המנורה. יש את החבר'ה האלה שמעשנים, אתה מבקש ממנו, תביא לי אש. כאילו הוא רוצה אש, אתה מדליק לו את המצית, הוא מעביר שנייה אחת, נתפס לו טיפה אש, הוא מתחיל לפמפם לבד ומדליק אותה. כל מעשן מקצועי יודע שאתה צריך קצת סבלנות. אתה צריך שהאש תתפוס טוב את כל, איך אומרים, את כל הסיומת של הסיגריה, ההתחלה של הסיגריה. גם בהדלקת נרות המנורה להבדיל, בהדלקת במצווה. המצווה היא שהכהן מתי שהוא מדליק את זה עם השמש, עם המצד שאיתו מדליק את נרות המנורה, הוא חייב להישאר עם האש עד שהשלבת היא עולה מאליה. הוא לא יכול לחכות, יש כאלה בנרות חנוכה רצים. הוא מתחיל, הוא רואה שהאש קצת תפצה, רץ הלאה. אתה צריך להישאר, שהאש תתפוס כמו שצריך. זה הדין שלכן כתוב בעלותך את הנרות שהשלבת היא עולה מאליה. זה הדין, ההלכה. עכשיו אנחנו יודעים את הכלל שכל ההלכות, הלכה מלשון, גם איך כתוב, נקרא הלכות, אלה הליכות. בכל ההלכות שבתורה, יש הליכות בפנימיות התורה. מה המסר של ההלכה הזאת? מה זה נוגע בפרט היום שאין לנו בית מקדש בעוונותינו? אז מה זה אומר לנו היום, אתה קורא עכשיו פרשת בעלותך. זה השם של הפרשה, בעלותך. תדאג שהנרות יתפסו. שלא יהיה, אומרים ביידיש, יויצה זין, לצאת ידי חובה, שידלק כמו שצריך. בדיוק היה מדורת ל"ג בעומר, בתלמוד תורה שעבדתי בו וגם למדתי בו, עשו משהו גדול לקהילה של חב"ד ברחובות. אז בזמני זה היה עוד לפני שאנשים עוד היו נורמליים, אז היו מדליקים מדורות נורמליות. אבל היום עושים הכל קטן, נזהרים, בטיחות, כיבוי אש והכל, אתם יודעים, היום משתנה, נהיינו מדינת חוק לאט לאט, לאט לאט, יש רק בודדים, הראשיים יכולים לזה, פעם כולם חגיגו. בכל אופן, אז הגעתי לתלמוד תורה עם הבן שלי, ואני רואה את המדורה, חלשה דעתי. אני זוכר, היינו אוספים מפסח עד עצרת, מסכנים את הגוף ואת הנפש, את הנשמה, היינו משתגעים, רבים עם הבדואים, חבל על הזמן, נפצעים, נסרטים, נופלים, עושים מדורות ענק. הילדים אפילו לא ידעו מה זה מדורה, כמה מורים הביאו חבית,
שמו בפנים הרבה צמר גפן עם שמן והדליקו. עכשיו הם ניסו להדליק, כנראה גם למורים לא היה ניסיון איך לעשות את זה, כי כל שנה עושים עם קרשים, השנה היה יום חם, ראי הנחיות הרבה יותר נוקשות, כולנו זוכרים את ההיסטריה שהייתה, אז הם עשו את זה נטו צמר גפן ושמן, וזה לא נתפס, כי זה היה הכל ספוג בשמן, זה היה פתילות פה, פתילות שם, רצתי לאוטו, סחבתי עוד, זרקנו מלא צמר גפן חי, לא רטוב, וזה צמר, מי שהדליק צמר גפן חי יודע שזה חומר בעירה, זה נדלק, ואז בסוף הייתה בעירה, רציתי שהילדים ייהנו, יראו רבי שמעון בר יוחאי, יראו מדורה. האש צריכה להיות עולה מאליה. מה המסר לנו היום בזה? אני אתחיל בעבודה עם עצמו, בעבודת השם, וגם בעבודה עם הזולת. בעבודת השם, בעבודה עם עצמו, אנחנו סובלים הרבה פעמים מבעיה, דיברנו על זה הרבה פעמים בשיעורים, רוצים לעשות תורה ומצוות, רוצים להיות קשורים לקדוש ברוך הוא, אבל מה? אין לדברים אחיזה. כתוב נשיאים ורוח וגשם מים. יש עננים, יש רוח, אין גשם. יש אווירה, אני רוצה להתחזק, יש רוח גם. אתה מסתכל בבוקר מהחלון, אתה רואה עננים ורוחות, אתה שומע רוחות, אתה אומר יש גשם. אתה פותח את החלון, יבש. זאת אומרת, אתה כן רוצה לעשות תורה ומצוות, אתה כן מתעורר, אבל אין לזה אחיזה. זה לא שלב את עולם מאליה. אני אתן דוגמה, אתה נמצא באיזשהו שיעור תורה רב מעורר על איזשהו עשיית מצווה מסוימת שאתה יודע שאתה מתקשה בה, איזו אימנות מאיזשהו עבירה שאתה יודע שאתה מתקשה בה, והרב עורר חזק, הסביר, עורר את הלב, נתן המלצות פרקטיות איך נזהרים, נתן המלצות פרקטיות איך מבצעים, אתה יצאת כולך משוכנע מוליו, אחרי שבוע עוד פעם אתה בדאו. מספרים על איזה חסיד שכל פעם שהיה התוועדות הוא היה מתעורר, שומר מצוות, קלה עקב החמורה איזה שבועיים, ואז עוד פעם היה לו נפילה. שאל את הרב שלו מה לעשות? אמר לו תעשה עוד פעם התוועדות. מה אתה רוצה? אתה להיות צדיק? אתה לא צדיק. אתה בן אדם שצריך את התחזור, איזה אנשים מחורים, הם כל הזמן צריכים לדעת. הכלל הראשון במחור שרוצים לגמול בן אדם, יש כמה כללים, בן אדם שהוא מחור לדברים, רוצים לגמול אותו, אז צריך להגיד לו, צריך להאמין בזה שהוא יכול לצאת, אבל כל הזמן צריך להאמין גם שהוא יכול לחזור. הוא כל הזמן, גם אם הוא 20 שנה נקי, הוא חייב לדעת שבכל רגע נתון הוא עלול ליפול. זה חלק מהשמירה, וזה דרגת הבינוני, מה שאדמו"ר הזקן מביא, אם לוקחים את זה לתורה ומצוות, שאל תאמין בעצמך עד יום מותך, אדם יכול ליפול בכל רגע נתון, יש לו יצר הרע בוער. הוא מצליח לדכות אותו על ידי שהוא לומד תורה, עושה מצוות, מתרגש מהקדוש ברוך הוא, מפחד מהקדוש ברוך הוא, בסדר, אבל עדיין הבהמה נשארת בהמה, היא עלולה להתעורר, היא ישנה. היא ישנה, אבל היא עלולה להתעורר, וכולנו יודעים, הרבה פעמים בן אדם מרגיש באיזו התעלות רוחנית, בום, פתאום זה נעלם לו. דורשים מאיתנו שעבודת השם שלנו תהיה באופן של שלב את עולם מאליה. לא רוצים שכל הזמן אתה תצטרך תגבורת מהצד. זאת אומרת, השאיפה של יהודי בתורה ומצוות, ואני אחלק את זה לאנשים כערכנו לפחות בדברים מסוימים. אדם חייב לדעת, איך אומרים, לחלק את הקרב. יש דברים שאתה תדע שבהם אתה מנסה שהדברים יהיו באופן טבעי. לא כל הזמן קרב, איך אתה עושה את זה? זאת אומרת, הרעיון של שלב את העולם מאליה זה שהדברים יהיו טבעי אצלך. הגמרא אומרת, מנפשי קרה, שהוא הגיע למודים, הוא היה קורע מעצמו. יש אנשים שקוראים מעצמם במודים כי הם פשוט התרגלו, כמו כל החבר'ה שמתנדדים. אני שאלתי, יש לי בן דוד, שהוא מגיע מחסידות, ששם צורכים בתפילה, דופקים עם הידיים, משתוללים, חבל על הזמן, אתה נכנס, זה נראה חוג בקרב מגע, יותר מאשר תפילה. אז אני שאלתי אותו, איזה חומר הם לוקחים? לא לוקחים חומר, לא לוקחים חומר. יש, אם כבר נגיד איזה... אם כבר שאלת איזה חומר, נגיד איזה בדיחה טובה. שהיה משפיע בחב"ד, קראו לו רבי ראובן דונין. היה קיבוצניק ישראלי, חזר בתשובה, הרבי היה מאלה גם שישבו עליו. אז הוא נשאר כזה קיבוצניק ברוטלית. ככה איש קקטוס, איך שאומרים. ראה שמיים אדיר, אדם שישב ולמד חסידות שעות על גבי שעות, היה בוכה המון, היה שמח המון, יהודי מאוד מיוחד. סיפרתי עליו כמה פעמים. אז הוא פעם התבדח שיש ישיבה שנקראת ישיבת עושה שלום. שלום הזה ישיבת עושה שלום. הוא אומר, כולם נעמדים ל-18, תפילת העמידה. תקעים בסידור, אחד עושה שלום, כולם אחריו. זה ישיבת עושה שלום, אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. יום אחד הלך לו לאט, נתקע, פתאום נתפס על איזה, על השיבנו. שיבנו השם ונשוב, אני נתקע בשיבנו, חושב על הקדוש ברוך הוא השיבנו. לא צריך לחשוב על, צריך להיות ממוקד בתפילה. קדושה לא סותרת לקדושה. לפעמים בן אדם לחוץ הוא התחיל קצת מאוחר, ואז החזן הולך להתחיל קדושה. אתה רוצה לתפוס קדושה? מרוב המסגרת בסוף לא התפללת. הרמב"ם כותב שתפילה בלא כוונה אינה תפילה, לא שזה לא תפילה, זה
תפילתו פסולה, אינה תפילה. אם אתה כל ה-18 רצת בשביל להספיק משהו, פתאום השם נתן לך, חשף השם את זרוע קודשו, הוא העיר לך את הנשמה, כמה אנחנו מתפעלים להשם להרגיש משהו. פתאום השתחרר, תתפס על זה. יש יום אחד, אתה קורא פירוש המילות ואתה לא, אז מה, אתה עכשיו תתחיל לגרד את הראש? אתה צריך להיות אמיתי עם עצמנו, זה האלף בית של תורה ומצוות, לא יעזור לאף אחד. ואנחנו אומרים, אדם צריך תמיד להגיד לעצמו, התורה והמצוות, כמובן, דברים מפני מרית עין, אדם לא יכול לעשות וכו'. אבל ההלכה אומרת מונה מעות, אתה צריך להגיד את התפילה בצורה של מונה מעות. אז איך אמר, אני פעם אמרתי, הייתי רב בישיבה, אז התפקיד שלי להציק לבחורים, כמו כל רב בישיבה. והיה בחור שהיה, רק הייתי מתחיל, אני לא מתפלל מהר כל כך. 18 רגיל, אם אני מהמניין, אני מתפלל סטנדרטי. אז אני אומר, אצל אשכנזים סטנדרטי זה מהר, כן? ואז אני רואה את הבחור, אני עדיין, לא יודע, בהסלח לנו, אבינו קור ועושה שלום. אז לקחתי את השולחן ערוך, משנה ברורה, מראה, אמרתי לו, כתוב שהאדם אומר את המילים, יגיד אותם כמונה מעות. הוא אומר לי, יש לך ארנק? הוצאתי את הארנק, הוא טק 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 טק. הוא אומר, יש אחד סופר ככה, סופר עוד פעם, אובססיבי, חוזר למילה הבאה, חוזר למילה הקודמת. אני סופר מהר כסף, הוא יודע לספור. אז זה תירוצים. העיקר הוא שבן אדם ידע באמת איך הוא מתפלל, איך הוא עובד את השם. בכל אופן, אני חוזר לשלב את עולם האלה, שזה בעצם הכל, מה אנחנו צריכים לחתור, שהקיום תורה ומצוות שלנו יהיה לפחות בדברים מסוימים באופן טבעי. ואני חוזר לבן דוד הזה, שאלתי אותו רגע, אמרתי לו, תקשיב, מה אתם, איזה חומר אתם לוקחים? אני שאלתי אותו, אמרתי לו, תקשיב, אני סומך עליך שאתה לא שקרן. ראיתי אותך בהתלהבות בתפילה. מה למדת לפני זה? כאילו, מה חשבת בראש? מה הוביל אותך להשתוללות הזאת? אני יודע בשמחת תורה, יהודים רוקדים ושמחים, יודעים, זה יום שסיימו את התורה. יש לי חומר בראש, חומר שכלי בראש, שאיתו אני מנסה להשפיע על הלב, ואז לרקוד ברגליים. זה ככה בן אדם עובד, לא יעזור. גם אם אני לא מרגיש שזה שיום שמחות התורה משמח אותי, ואני יודע שאני צריך לשמוח, אז עצם הידיעה שאני צריך לשמוח, משמחת אותי גם כן. נו, אז מה אתה אומר לי, אגיד לך את האמת. שאל אותי, אתה מתננת ב-18? אמרתי לו, לפעמים, בטבעי, אתה יודע, התרגלו הדתיים. אני עם שיעורים שהייתי מוסר בפארק בפעמים הראשונות, הייתי נעמד, כמו בהרבה שיעורי תורה, רבנים מתנדדים ככה. ככה התרגלתי. אנשים מסתכלים עליי, אנשים רגילים, נורמליים, אתה יודע, למדו באקדמיה, חס הפרופסור, שלום סטודנטים, כמו שולחים אותו לאשפוז. תחשבו איזה פרופסור ייכנס, יתחיל להתנדד, שלום סטודנטים, אז היום נלמד על החלקיק. אז הם לא היו מבינים, למה אתה זז? זה הפריע לאנשים, אתה לא יכול להתרכז. אמרתי להם, ואז ראיתי, ואז באמת הסתכלתי, אז שאלתי חברים, מאיפה זה מגיע שכל הדתיים מתנדנדים? אז הם הראו לי שיחה שהרבי כותב שזה מגיע מנר השם נשמת אדם, בקשר לפרשת שבוע, גם אתי, בעלותך את הנרות. יהודי הוא כמו נר, הוא כל הזמן כמו להב, אז ברגע שאתה עוסק בתורה ומצוות, אתה עולה. מאוד מעניין שהרבי, הרבי... הוא שמע רוצה להעלות. כן, אז אתה מתנדנד, הרבי בתפילת העמידה לא היה זז. לא היה זז. הרבי עמד, והוא ככה, הידיים שלו היו בעדינות על עמוד תפילה, והוא לא היה זז. הרבי שלנו אני מדבר, הרבי שלנו לא היה זז. יש מושג גם, זה גם כתוב שחומרים יעמוד כעומד לפני המלך, יש אחד שמרגיש כנראה את המלך, חושב אחרת, יש אחד מתנדנד לפני המלך, יש אחד שנכנס לכיפאון. אם הייתי יודע מה עובר לרבי בראש, אני גם הייתי רבי, אני לא יודע. זה נקרא אילו ידעתי והייתי. אפרופו עמוד תפילה, שמעתי סיפור מאוד חזק, אולי סיפרתי את זה פה מהרב יורם, הרב חיים ששון סיפר לי את זה, שהוא היה ב-12 בלילה ב-770 בבית נדרש של הרבי, סיפרתי את זה פה? כל יש לרב יורם, אז חייבים לספר את זה. הוא אומר, אני יושב ב-12 בלילה, יום שלישי, שני, כאילו בית כנסת כבר מתרוקן, בסדר, יש תמיד חבר'ה. אבל אתה יודע כמה נמצאים, כמה הומלסים, כמה בטלנים, כמה חבר'ה שהגיעו להתפלל מאוחר ערבית, אין 20-30 איש. הוא אומר, פתאום נכנס הרב יורם, הרב יורם היה גבוה עליו, שלום. הוא אומר, אני בהלם, כאילו מה אני רואה, מה הרב יורם עושה פה בכלל? בניו יורק, בארצות הברית, בסמסמתי. הוא נכנס, אומר, בלי להתבלבל, אני רואה אותו מהכניסה של בית הכנסת. כן, סמסמתי בכנסת רחב ידיים. הוא שועט לכיוון הבימה של הרבי, עולה לבימה, המקום של הרבי מוגבה, עולה לבימה, זורק את הראש שלו על העמוד תפילה של הרבי, מנשק את העמוד תפילה, נדבק לעמוד תפילה של הרבי, חושב קצת וזז, ויוצא מהבית כנסת. 12 בלילה, סיפור עדות, שמעתי לפני כמה שבועות בבית כנסת, שישב הרב חיים ששון, סיפר לי את זה. כי אמרתי לו שיש לי, הוא אמר לי שהוא קשור מאוד, היה קשור לרב יורם, אז אמרתי לו,
יש לך איזה סיפור פיקנטי מהרב יורם, אומרים לי, אני אספר לך סיפור פיקנטי מהרב יורם. וזה סיפור, ככה על החיבור, כתוב שהחפצים של צדיק, הם סופגים מהצדיק. כתוב, מעשה יודע משה נצחי, משה אנחנו יודעים מסתלק. כתוב בתורה, מת משה. יהושע המשיך אותו, הנשמת משה המשיך אצל יהושע. אבל משה עצמו לא יודע יש את קבורתו. אבל כתוב שמעשיו נצחים, המשכן של משה נצחי. אותו דבר כתוב על כל החפצים של צדיקים, שהקדושה של הצדיק נחקקת בחפצים שלהם. אז זה ככה סיפור, זה סיפור בתוך סיפור. אני חוזר חזרה לבן דוד הזה, הוא אמר לי, תקשיב, כמו שאתה מתננד, אני התרגלתי לעשות את זה עם עוד דברים. זה שאתה מתנדד, זה אומר שלא עובר לך מחשבות זרות בראש, לפעמים אתה לא צריך להרכז את המחשבה, לא התרגלת, אתה נכנסת לרובוטיקה, חתמת קבע בדת, אצבעת ג' או ש"ס, ואתה מתנדד. זה לא אומר שאתה עכשיו ירא שמיים. לא, כן, אפשר להצביע עוד מפלגות, אני לא נכנסתי פוליטיקה, כן? בשבוע שעבר הסתבכתי עם פרסומות לפני שבועיים. אה? עדיין יש גם בחירות באוויר, כבר המתח מתחיל, אז אתה... בכל אופן, בעלותך את הנרות, שהקיום תורה ומצוות יהיה אצלנו באופן פנימי. אני איך עושים את זה? זה לא מחיאות כפיים. יש דרך, אבל אני רוצה לפני זה לקפוץ לשלב הבא. גם שאתה משפיע על הזולת, אתה רוצה להשפיע על הבן שלך, אתה רוצה להשפיע על הבת שלך, אתה רוצה להשפיע על החברים שלך, על אשתך או אשתך עליך, יש שתי אופציות. יש אופציה שכל פעם מחדש, שההורה מוצא את עצמו על תקן הנודניק. למה אתה עושה ככה? תעשה ככה. ואפילו בוא ניקח, לא ניקח בקטע של סמכות מרגיזה ומעצבנת כמו שקורה בהרבה בתים. אפילו בקטע בסדר. מה אתה אומר? אולי תבוא איתי הבוקר לתפילה? בסדר, אני אבוא איתך אבא. אבל כל פעם אתה צריך לנדנד לו מחדש. לא בקטע שעכשיו הילד מתרגז, זה צריך להיזהר, הרבי כותב להורים לילדים בגיל ההתבגרות, שאם יש לך חיכוכים עם הילדים, הרבה דברים תשפיע על ידי חברים, כי ילדים בגיל ההתבגרות, כל דבר מההורים זה נשמע להם עם הרגש והסמכות מורגשת. אפילו ילד, אני תמיד אומר, ילד בגיל 14-15 נכנס הביתה, ואמא אומרת לו, דני, אתה נראה צמא, שתי מים, אני לא צמא. מה אמרה לך? לך תשתה כוס מים. ילד שומע, אני הבעל הבית שלך, אני נודניקית, אני אשב עליך, זה מה שהילד שומע. הוא לא שומע כוס מים, הוא שומע, יושבים לי על הורידים. ולכן, על כוס מים, שהילד יעבוד על המידות שלו, אבל לפעמים שאתה רוצה להשפיע עליו לאיזה ישיבה ילך, שלא יהיה לו טלפון, שיהיה לו חסימה על הטלפון, שאיזה חברים יהיו לו. אם אתה דבר איתו באופן ישיר, עוד פעם אבא הגיע, נפל עליי, אצל הרבה מההורים, או אמא. תדאג שחבר ידבר, שבן דוד, שגיס, שמישהו שהוא לא סמכות שלו. אז זה מה שהרבי כותב במכתבים, ככה אפשר להשפיע על נוער בגיל ההתבגרות, ואני ראיתי את זה מצליח כל הזמן. אתה רוצה להשפיע על הבן שלך דברים בגיל ההתבגרות, תחפש חבר שישחיל את זה מאחורי הקלעים. זה הדרך. אבל בכל אופן, אתה לא רוצה כל הזמן שזה יהיה הדרך. המטרה שלנו בחינוך היא בסופו של דבר שהמחונך יעמוד על מקומו. אוי ואבוי להורה שכל הזמן צריך לחנך את הילד שלו. אנחנו רוצים שהילד בשפת פרשת השבוע ישלב את עולם מאליה. שכל מה שהוא עושה יהיה באופן טבעי ומאליו. איך עושים את זה? קודם כל צריך הרבה תפילה, אבל אחד הדרכים זה שאתה מחבר את הילדים ואת עצמך. אני חוזר גם לדבר הראשון, אני מסכם מה שדיברתי. שלב את עולם מאליה זה בעבודת השם, שהתורה ומצוות יהיה באופן של אחיזה אצלך וטבעי אצלך. וגם אצל הזולת, שאתה מחנך ואתה משפיע על אנשים אחרים, על חברים לעבודה, חברים, מכרים, אישה, בעל, ילדים, המטרה היא שבסופו של דבר זה ישלב את עולם מאליה והדברים יהיו באופן טבעי אצלם. איך? שאתה מחבר אותם להיגיון של הדברים. שאתה מחבר אותם לרציונל של הדברים, אז לטעמי התורה, אז באמת הוא לא יכול לבגוד. בסופו של דבר כל האנשים יש להם היגיון. וההיגיון יום אחד ישפיע. אנחנו הרוב בסוף תמיד עושים מה שתאוות הלב שלנו עושה. בן אדם מעשן, הוא יודע שזה לא בריא, קרא, שמע, קבע אנשים השם ישמור שזה היה הסיבה של מיטתם השם ישמור, הוא ממשיך לעשן. למה? בהיגיון הוא מבין שזה לא בריא. הלב חזק יותר מהיגיון, אנחנו לא אנשים של היגיון, הלב חזק. הבן אדם שמעשן הוא דוגמה לרוב האנשים. אצלו זה על אישון, אבל אצלנו זה על אנשים שלא מעשנים קבוע או לא מעשנים, זה על דברים אחרים. שההיגיון הוא חמוד, הוא נחמד, הוא יפה, הוא טוב, הוא לא החיים שלי. החיים שלי זה מה שבא לי, זה החיים של אנשים, הרגשות, בשפת החסידות עמידות. אבל בסופו של דבר, אני אשאל אתכם שאלה. בשנות ה-40, שנות ה-50, היה מחקרים שהאישון הוא בריא. יודעים את ההיסטוריה? אולי המבוגרים זוכרים שזה היו טענו שזה בריא. לא פסיכולוגית, אה? תעמולה, שילמו להם כסף. תעמולה, לא משנה. הרבה דברים תעמולה. אני פגשתי בן אדם שעשה 12 מיליון דולר ממשהו, ואיך שהוא התחיל להתבדח איתי וזה, אמרתי לו,
הוא סיפר לי איך הוא עשה את הכסף. איך הוא עשה את הכסף? הוא הלך, הוא חכר כמה אדמות, לא לנסות בבית. הוא הלך, חכר אדמות מקליפורניה, באיזה מדבר בקליפורניה, מאות דונמים, חכר לעשר שנים. כלום, מדבר, לא לבנייה, לא לכלום, למחקר. ועם הגבלות מאוד גדולות, שיהיה להם גרושים. כמה עשרות אלפי דולרים, חכר את זה, זאת אומרת, אנשים יכולים להיכנס, יש לו רשות בעשרות דונמים, רשות חכירה, שהוא יכול לעשות שם דברים. יש לו הסכם חתום במדינת קליפורניה, אתה רואה חתום, כבר, בן אדם רציני. הלך, הביא כמה מכונות של קידוח. כמה עולה, לזכור, מכונות של קידוח לשנה. כמה יכול לעלות? הביא כמה מכונות, גדולים, קטנים, שיהיה הצגה יפה. הביא כמה פרופסורים. אמר להם, תקשיבו, יש, שמעתי שיכול להיות פה יהלומים. אנחנו אומרים, הוא גם, כמו בפתור בצבא, אז הוא שיחק גם לפני הפסיכיאטר, עשה לו משחק. עבד גם על הפסיכיאטר. כמובן, הוא סיפר לפרופסורים האלה שהוא רוצה לשלם להם הרבה. הוא מוכן לחתום איתם חוזה לשנה הקרובה, $500,000. איזה פרופסור התנגד ל$500,000 חצי שנה הקרובה? מה צריך למצוא שם? יהלומים, זהב, גייזרים, מה צריך למצוא נמצא? הוא התחיל, הוא כמובן הגיע להם איזשהו מידע שמבחינת המדע, הם כמובן כתבו מחקר שזה סיכויים סבירים למצוא יהלומים שמה. קדחו, הביא טלוויזיה, שילם לכתב עוד כמה עשרות דולרים והנפיק את החברה בבורסה, הרוויח $12,000,000 מהנפקה, אחרי שנה הכל חזר לקדמותו בשלום. זה ביידיש גנב, כן, אבל... לא, אבל הוא אומר לי, אני לא גנב. הפרופסורים באמת אמרו שאפשר שיהיה שם. אמרתי, זה נקרא גנב חסידי, גם אתה גם שכנעת את עצמך. אבל זה בדידי אב העובדה, לא יהודי, לא ישראלי. וגם לא יהודי. ארצות הברית, פגשתי את הבן אדם, דיברתי איתו. הוא דיבר איתי על הנפקות, הוא היה בפארק המדע והוא חיפש חברות להנפיק. ויש לו ניסיון גדול בהנפקות, אמרתי לו, ספר לי. הוא סיפר לי על הרבה חברות גדולות שאנשים מכירים פה, לכן אני לא רוצה לספר. אבל זה היה משהו נחמד שהוא עשה בתחילת שנות ה-90, שהוא עשה משהו נחמד. הוא אומר לי, בדיוק באותו זמן היה איזה חבדני גדול באוסטרליה, שהרוויח הרבה כסף, אבל הוא באמת מצא זהב. הוא אומר, גם הוא נראה לי שהוא מצא עוד זהב במניות, אבל הוא גם מצא זהב. שלא נדע, היום באמת יש אנשים ממש מזייפים את זה, כאילו מראים שהם מצאו במקומות האלה, או מצאו גז, או מצאו זה, או מצאו זה. יש, אם כבר זה, נספר סיפור של השגרה פרטית על שבת. גם פרשת השבוע יש פרשת אמן, שזה קשור לשבת. יש יהודי, קוראים לו חיים יעקב ליבוביץ'. הוא עבד בצירי אגודת חב"ד, חסיד חב"ד. הוא השקיע בלוויתן, לא, אחד, או תנין, לוויתן, קריש. היה כמה, לוויתן זה איפה שמצאו? כן. לא, אז לא בלוויתן, הוא השקיע בתמנון, קריש. היה לא לוויתן, דולפין? הוא השקיע באיזשהו מקום, ואז התחילו, גם לא היה לו את ה-100% בעלות, והם גם קדחו בשבת, והוא לא הצליח להשפיע. תייעץ עם הרבנים שלו, אמרו לו למכור את הכל, מכר הכל ב$70,000,000, את הזכויות שלו. אחרי כמה חודשים הודיעו שזה יבש. אז היחיד שהרוויח זה היה הוא. שמעתם על זה? התפרסם אז בתקשורת. היחיד שהרוויח זה היה הוא. זה לפחות הרוויח ביושר מהקידוחים. ברגע שאתה מסביר לבן אדם שסיגריות זה בריא, שנות ה-40, 50, 30, שהיה מידע שזה בריא, מה הסיכוי שבן אדם יפסיק לעשן באיזה שלב בחיים שלו? רק יגידו, תשמע, זה ממש מסריח, זה ממש זה. רוב בני האדם לא יפסיקו לעשן. ברגע שההיגיון שלך, המחקרים שאתה קורא, המדע שאתה שומע, אומר שזה בריא, למה שאני אפסיק לעשן? אני אוהב את זה, אדם אוהב את התעסוקה, הוא אוהב את העשן, אוהב את הזה, אין סיכויים כמעט שהוא יפסיק. לא יפסיק, הוא אומר לעצמו שהוא יכול להפסיק אותה שהוא רוצה. לא, אני מדבר עכשיו על שנות ה-30, אבל לא על היום שבן אדם אומר אני לא מכור. אני מדבר שנות ה-30, שנות ה-40, שנות ה-50. אבל היום, שיש מחקרים, כמה הרבה פחות אנשים מעשנים, פעם בכל הישיבות היית מגיע, כל הבית מדרש היה אפוף עשן. למה זה נגמר? כי ברגע שההיגיון אומר שזה לא בריא, זה מחלחל גם לתאווה. ברגע, אני עכשיו לקחתי את זה כמשל, ברגע שאתה תבין את השבת, את התפילין, את הכשרות, את הקדוש ברוך הוא, את ההשגחה הפרטית, את הנשמה שלך, את היהדות שבך, את הקשר שלך לקדוש ברוך הוא, את מה שהקדוש ברוך רוצה ממך, מה זה העניין? אתה תחיה עם המהות של מצוות, המהות של יהדות, המהות של נשמה, ותבין את זה,
זה תורת החסידות בעצם, זה להבין בשכל את התורה והמצוות, לא במקום של חקירה, אלא במקום של חיבור, להבין את התורה ומצוות. הקיום התורה ומצוות שלך יהיה שלב את עולם אליה. כמה אתה יכול לבגוד בהיגיון שלך? אמנם יש לנו תאוות, גם בן אדם איך כתוב יכול להיות תלמיד חכם הכי גדול, יכול להיות השם ישמור רשע גדול, כי הידיעות לא תמיד משפיעות על המעשים ועל הלבבות, אבל בסופו של דבר מתוך שלא לשמה בא לשמה. ככל שאתה תלמד יותר ותלמד יותר פנימיות התורה שהיא מסבירה ומחברת אותך רגשית ורעיונית לדברים. טסתי במטוס, עכשיו חזרתי מהרבי, הזכרתי כמובן את כל השיעור בן זכאי משיבי שמות. במטוס חזור או הלוך, אני כבר לא זוכר, נראה לי הלוך, היה בחור, ראית שזה מוסרט אז אני אשנה קצת פרטים, הצעתי להניח תפילין, קמתי להציע בעדינות לזה, היה אחד נווח, זה היה בטיסה מאיטליה לארצות הברית, עצרתי באיטליה, מאיטליה לארצות הברית, בעצירה, במטוס אני אומר לו להניח תפילין, כאילו תזוז ממני, כאילו מה זה יהיה בכלל שאני יהודי, עוף ממני. טוב, פתפטתי, היה שם, אני ישבתי במעבר, ישב לידי בחור, הוא רוסי, יהודי ממוצא רוסי, בהתחלה לא ידעתי שהוא יהודי. כשקיבלתי את האוכל הכשר, איכשהו התחיל לדבר איתי על האוכל, אמר, מקבלים את זה ככה לבד, צריך לבקש, שכנעתי אותו שייקח, הוא לא רצה, הוא אכל על השם ישמור את האוכל הזה, ואז התחלנו לדבר, את האוכל הרגיל, קיצור יהודים שורשים מאוד מאוד עמוקים, וגם אשתו, ממש ממש, יהודי שורשי, קצת מדבר יידיש, בחור צעיר יחסית, 45, לא עוד שהוא רוסי מבוגר, והוא דווקא דובר יידיש, זה מראה שעוד יותר הבית היה שורשי. פטפטנו, והבחור, זה שנבח עליי, ישב שתי מושבים קדימה, ובאמצע הוא שומע בשיחה שטעיתי בשלושה או שלוש, בזכר ונקבה. אז הוא צועק, שלוש. הוא כאילו מתערב בשיחה שלי עם הבחור. אמרתי לו, יפה שאתה מקשיב. וזה היה טריגר, ככה נגעתי, התחלנו פטפט, חיוכים, נשבר הקרח. התחלנו לדבר, והוא התחיל לדבר איתי, אני מחזיק מסעדה בתל אביב, טרפות ונבלות, כל פעם שדרי מעצבן אותי אני נכנס ג'סטה שם, מסעדה מלאה בלילה, זה לכבוד דרי, מגיש השם ישמור עוד מנות חינם של דבר אחר, בשר וחלב, אני שונא דתיים, ויושבת לידו אשתו אוקראינית, בהתחלה הייתי בטוח שהיא גויה, ואז היא מתחילה לזרוק לי כמה מילים ביידיש, היא יהודיה, והיא אומרת לי מאיפה היא במקור, ממש, מלבוב נראה, לבוא, ואז היא סיפרה, אני לא זוכר את כל ה... ממש, יהודים אותנטיים, והם כללים, הם מגדפים, אבל זה כבר היה בקטע טוב, איך שאומרים. היום הבן אדם עושה מה שהוא רוצה, ואז אומר לבן אדם בסוף, בקטע טוב. אבל זה היה באמת נעים. ואז אני שתקתי, שמעתי, ואני ככה כמובן הייתי, איך אומרים, פוליטיקאי, דיפלומט בשיחה, והמטרה שלי הייתה בסופו של דבר שיניח תפילין, או שבסוף ישנה קצת הדעה. ראיתי שהתפילין בדרך הטבע, אני לא מצליח, כאילו זה צריך להיות רק לבוא בכפייה, ואני לא רוצה להיות עצור בניו יורק, לא מתאים לי. למרות שאני אזרח אמריקאי, אני אגיד שהוא תקף אותי, אולי, אבל תפילין ראיתי שאני לא אצליח. פטפטנו המון, ואז הוא התחיל לשאול אותי כאילו שאלות, לקרוא תיגר על היהדות. התחלה שתקתי, כי אין לי עניין להיכנס לוויכוח. אז אמרתי לו, אתה רוצה באמת תשובות? אז הוא אומר לי, אין לכם תשובות. אמרתי לו, קודם כל, מה למדת בכלל על היהדות שאתה קורא תיגר? הוא אומר לי, מה למדתי על היהדות? פעם אפילו למדתי קבלה אצל דוקטור ברג. אמרתי לו, אתה בעצם, אתה יושב פה, אתה אדם אינטליגנט, הוא היה אדם מאוד אינטליגנט. שמתי שהוא רעות בדברים, חד במחשבה, יש הרבה אנשים שמקדפים וזה, ואתה רואה שהם סתם ניברים מדעת, הוא היה אדם מאוד בר דעת. אמרתי לו, אתה פשוט לועג לעצמך לחוכמה שלך. אתה יושב ומבקר דבר שמעולם לא למדת עליו. אתה לא למדת שום דבר על יהדות. אתה שאלת פה את השאלות הכי, הוא שאל את השאלות הכי, אם אלוקים מרפא, אז למה אתם הולכים לרופא? אמרתי, אתה שאלת שאלות שבגן שואלים. ואתה לא למדת. אז הניברות שלך היא, וגם חוצפה, זה שאתה נותן ביקורת לדבר ש... אני לא מבין ברפסולוגיה. יבוא בן אדם, ציניקן, שבא כאלה, רפסולוגיה, סתם לוקחים 300 שקל לטיפול. יכול להיות. בדקת? שמעת? אתה יכול להגיד, אני לא מתחבר לזה. אבל אין לי זכות, אין לך זכות להביע דעה. אמרתי, אתה יושב פה 10 דקות ויורה, ואתה מביע דעה על היהדות, על התורה, על אמונה בהשם. חצוף. אמרתי, אבל אתה בעיקר, אמרתי לו, אתה אוחז מעצמך כאדם חצוף, כמובן, בקטע טוב. אמרתי, אתה אוחז מעצמך, זה היה עם חיוך, כאילו, אמרתי לו, אני לא מבין אותך, הוא היה אדם מאוד, מאוד בריא, כאילו, יכלתי לדבר איתו ככה, ישראלי כזה אמיתי, תל אביבניק, מטריסן, עצם שהוא אומר לי, זה היה בסדר השיחה. ואז התחלתי לענות לו על כמה שאלות שהוא אמר. דיברנו על נושא של אבולוציה, על נושא של המפץ הגדול. החלטתי שאני אכנס איתו לאימות, כי ראיתי שהוא כן שכלי. כי רוב האנשים סתם צועקים. והתחלתי לענות לו על אחת לאחת.
זה אחרי הכל, אני מתעסק המון עם התחום של שאלות של תורה ומדע. כמובן אני משתדל שזה לא יהיה מתוך ויכוח, כי מתוך ויכוח זה לא עובד. אם אתה רוצה לשמוע מה התשובות, נדבר. ואני פתאום מתחיל לראות, אני אומר לכם בלי להגזים, העיניים שלו רקדו בחוריהם. ואני עונה, ואז הוא שואל, אז אני עונה, ועונה, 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 שואל, ועונה, וברגע שבן אדם, אפילו שהוא הגיוני, באחד הדברים שאני כל הזמן רואה שאני דן עם אנשים בפרט בנושאים האלה, בן אדם, כולנו כאלה, אתה, יש לך טענה חזקה. אתה בא, אתה אומר, אני אוכיח אותו, אתה עורך דין, אז ודאי אתה מכיר את זה. יש לך טענת מחץ, אתה אומר אותה, פתאום מישהו שומט לך את כל הטענה מתחת לשטח. אז מה אתה עושה? היות שאנחנו אגואיסטים, וגם אנחנו בטוחים רגשית בצדקת דרכנו, או כלכלית, אם אתה עורך דין, אז אתה צריך לייצג את הבן אדם, אז אתה לא נסוג, לא נותן לו. אתה מנסה פתאום בלי היגיון להצדיק. אז אני תפסתי אותו כמה פעמים, אמרתי לו, תשים לי, אתה עכשיו לא מדבר בהיגיון. עזבת את ההיגיון, אתה פתאום מתחיל, מה יהיה, אז לא, אז פתאום הוא עבר, אז אם כולם יהודים, אני עונה לו כמה תשובות, וזה הראה לי שהתשובות משפיעות, הוא אומר לי, רגע, אז אם כולם יהודתיים, לא יהיה צבא? אמרתי לו, איך הגעת משאלות בנושא בורא עולם והזה ללא יהיה צבא? חרדים אין להם ייחוד הצלה ואין להם זקה, לא יוכלו לעשות צבא. מה סיפחת את המערכת? גם מכרו לך עוד לוקשן, אמרתי, תיתן להם צבא, תיתן להם נשק, תיתן, אל תעשה צבא, תן לחבר'ה של ייחוד הצלה וזקה את הנשקים שיש לצהל, אני לא יודע מה יישאר מעזה. ואני יודע, החבר'ה שבני ברק אכפת להם מה העולם יגיד, מה זה, ילכו, מחקו את המקום, יבואו, יקברו את כולם במקום. לא משנה, לא נכנסתי איתו לנושא הזה. דיברתי איתו אחר כך שאף אחד לא נגד הצבא. אמרתי לו, תבין, יש ויכוח על בחורי ישיבה, לא בחורי ישיבה. הוא לא ידע גם את הדברים האלה מבסיס המקום הדתי חרדי, מה הוויכוח בכלל. וגם אמרתי לו שאני לא מצדיק כל שיגעון, יש דברים נכונים, יש דברים לא נכונים. אבל מה אני רוצה להתעכב? שדיברתי איתו בהיגיון, ועל פי תורה, את התשובות שהתורה עונה, ראיתי את העיניים שלו רוקדות בחוריהם, וסיימתי איתו את השיחה, אמרתי לו, תקשיב. קרא לו... פחד להשתכנע. אמרתי לו, לא, הוא אמר, אתה מייאש אותי. סיימתי את השיחה, הוא אמר לי, יאשת אותי. אמרתי לו, אני שמח שאני מייאש אותך. יאשת אותי. אמרתי לו, למה יאשתי אותך? אמר, כי אני רואה שאי אפשר לנצח אתכם. אמרתי לו, אז אולי תחשוב. אולי תחשוב. סגרתי איתו שאני אגיע אליו לקפה, אמר שאלתי אותו אם יש לי סעדה כשרה גם לידו ואני אשב איתו לקפה. הוא אומר לי, לא, אני אצלי נשב, אמרתי לו, אני לא יכול לשבת אצלך. מסעדה מאוד מוכרת בתל אביב, אחר כך אמרתי למישהו את שמו, הוא אמר לי, מה, אתה מכיר אותו, זה מסעדה מיתולוגית של 26 שנה בתל אביב, יש יותר מיתולוגיות, אבל הוא כאילו מהחדשים הוותיקים נקרא לזה בתל אביב. בכל אופן... עשה לו שיעור במסעדה. לא, מקומות רפא לא נכנסים. בחוץ לארץ זה אולי קצת שונה, הייתי לפעמים נכנס, הייתי מסתכל ימין השמאלה שלא רואים כי הייתי נכנס, ופתאום בישראלי אחד אומר, כשר פה? פה בארץ ודאי צריך להיזהר מזה. פה בארץ זה הרבה יותר, זה שונה מאוד, כי פה בארץ אתה נכנס ורב נכנס למקום, זה לא לעשות חילול השם. צריך להיזהר, אני לא קובע בפארק המדע שהזמינו אותי לקביעת מזוזות, הגעתי כמה פעמים, פתאום אני רואה מסעדה לא כשרה, או אפילו סתם היה בר ופתוח בשבת, אני אמרתי, אני יכול לתת לך את המזוזה, אני לא שם את המזוזה. וגם חסר לי שיצא, גם זה לא דבר נכון שאני אשים את זה, וגם החילול השם שיצא פתאום תמונות, ואנשים היום מעלים הכל היום לפייסבוק, היום פייסבוק זה כבר ישן, זה כבר זה כל מיני אפליקציות חדשות, אתה לא יכול לדעת. אני קיבלתי אוויר, היה באיזשהו כנס של שליחות, אתה מקבל מכל העולם, קיבלתי תמונות של אבי במטוס, בשדה תעופה, אנשים היום כולם נהיו עיתונאים, אנשים מצלמים כל דבר וכו' וכו'. בכל אופן, אז זה תפס אותי, כי אני לא יודע מה הוא חושב אחר כך, אבל אם הוא בן אדם הגיוני, מה שהיה במטוס לא יעזוב אותו לכל החיים. למה? כי הכנסתי לו שלוות עולה מאליה, דיברתי איתו בראש. מהיום זה לא רק הרגשות שלו, פעם ההיגיון שלו הצדיק אותו. עישון זה בריא, אתם דתיים פנאטים. פתאום הוא חושב אחרת. ברגע שהקיום תורה ומצוות שלו נהיה מבוסס על הלימוד, לימוד שכלי, של פנימיות התורה, אני מדבר בדגש, זה כל התורה, אבל בדגש על פנימיות התורה, שאדם יבין למה השבת, מה עלה, בורר, רופא, דוגמה שאלה שהוא שאל אותי, למה הלכת לרופאים להתפלל להשם? שבאדם יהיה לו ברור את היסודות של עשיית השתדלות בדרכי הטבע, שהקדוש ברוך הוא רצה שנשתמש בטבע, אני אתן דוגמה על זה. הקדוש ברוך הוא רצה שנשתמש בטבע, הוא ברא את הטבע בצורה שהאדם יצטרך לטבע, האדם יהיה חולה, הוא צריך רופא, יחד עם זה הוא צריך להתפלל להשם, הוא רצה שנזכך את העולם ולכן נשתמש בגדרי העולם. אדם היה נמצא בעולם והיה הכל מלמעלה, אז העולם לא משמש כלי לקדוש ברוך הוא. הוא רצה שהעולם הזה הגשמי, שהוא מצד עצמו סותר אלוקות,
יתחופף גם לאלוקות וכולי. זה דברים מאוד עמוקים, אבל שאפשר להבין אותם. זה תורת החסידות. זה בעצם מה שאנחנו לומדים פה בשיעורים כל שבוע. וזה מה שכל אחד גם צריך לקבוע לעצמו עוד זמן באופן פרטי ללמוד חסידות. זה עושה שהתורה ומצוות צריכה ישלב את עולם אליה. אתה מרגיש שאתה עושה משהו שהוא נכון, שהוא הגיוני. אז גם שיש לך יצר הרע שאומר לך, אפילו שהקשבת, אפילו שאתה התחברת, תעשה הפוך. היצר הרע תמיד יגיד לעשות הפוך. גם אם יהיה לך את הראיות הכי טובות. והסבר הכי טוב, זה כמו עבריין שלא יהיה 100 שנה גונב רוצח השם ישמור, וישבו ישב 10 שנה בכלא והסבירו לו והוא הבין איך שכל העולם יחירב וזה לא מתאים וגם הכניסו לאמונה באשם והכל, אבל האדם לא, הוא יוצא החוצה, הוא פשוט רואה קוס קולה אצל מישהו ביד, הוא יורה בו ולוקח לו את הקוס קולה, הוא 100 שנה הורג. היצר הרע, איך אומרים, אייר פרי יולד, כל עניינו לעשות עבירות, אז זה, לא, זה תמיד יפריע ליהודי. אבל איזה כלי נשק יש לך נגדו? רק רגשי או פשוט שכלי? וברגע שזה שכלי, זה חזק מאוד. כי בן אדם כל היום לא יכול להגיד לעצמו, תעשה משהו לא נכון. זה שלב את עולם אליה. ברגע שאתה מדליק את הנרות, ואתה יודע מה אתה עושה ולמה אתה עושה, הנרות דולקים כל הזמן. זה בעל אותך את הנרות. נגררתי ככה בהקדמה הזאת הרבה, אז אני אגע כבר בעוד כמה נקודות ששמעתי ככה. אז אתה תרשום על השיעור, תרשום על התוועדות שבועות. לא שבועות, התוועדות פרשת בעל אותך. אני אגע כמה סיפורים שקשורים לחינוך, אולי דיברתי על זה כמה פעמים, ואני אגע בזה. בשבת הייתה ברית לאחי הצעיר, וזה היה ברחובות. הוא גר בבני ברק, אבל אין לו קהילה שם, הוא רב בישיבה, ויש לו בית חב"ד במגדלי בסר, מי שמכיר בבני ברק, רמת גן, הוא פתח שם בית חב"ד. אז שבת, אז הוא אמר שהוא יעשה אצל מורבי. היה מאוד מאוד גדול, מאוד יפה, מוצלח ושמח. והוא קרא לבן שלו על שם סבי, אברהם יעקב, על שם אבא של אבא שלי. אז בהקשר הזה ישבנו ודיברנו סיפורים על הסבא וכולי, עד שאני כמובן מרוב טוב ליבי ביין, כבר הייתי צריך לנוח על השולחן, אמרו הרבה לחיים וזה, הורדנו את הראש ותוררתי למנחה. מנחה ערבית, איך שאומרים. היה התוועדות מאוד פעילה, ושמעתי סיפור שאבי שמע בשבעה על אבא שלו, שהוא סיפור עם המון מסר. כשאבי היה בשבעה על אביו, על שם ערך הנולד, ערך הנולד נקרא אברהם יעקב, סבי זה אברהם יעקב. נכנס בן אדם שהיה מורה בתלמוד תורה שהסבא שלי עבד, סבא שלי היה מורה גם כן. הוא נכנס לתוך התלמוד, לשבעה, ואומר, אני אספר לך סיפור. אני החלפתי את אביך לכמה שבועות, לשבוע, שבועיים, שהוא נסע לניו יורק להורים שלו. הסבא שלי היה גר בטורונטו קנדה, וההורים שלו היו גרים בניו יורק. אז הוא נסע לניו יורק לאיזה שבוע, ואני החלפתי אותו. לימדתי חומש, ילדים מכיתה ג' ד'. לימדתי חומש. הגעתי לפסוק האחרון והתחלתי לקרוא אותו. פתאום הילדים עשו לי צו מניעה, נעמדו דום, התחילו לצרוח. כל הילדים בכיתה צורחים לי, תעצור, סטאפ! אני ככה מרצין פנים להירגע, לא הבנתי מה קרה, איזה ג'וק נכנס, איזה ילד השתולל. אל תקרא את הפסוק האחרון! אסור! מה אסור? אז מישהו מהילדים, החכם בחבורה, הסביר לו שהמורה יעקב, הרב יעקב, לא עושה ככה את הפסוק האחרון של פרשה. עושים מכירה פומבית. מוכרים, איך אומרים, אלקשן. לא, זה בחירות, נו. אוקשן. עושים מכירה פומבית, ובסנטים, והילד שקונה את הזכות לפסוק האחרון, הולך למחרת, קונה בכסף הזה כיבוד, מגיע בחולצה לבנה, הוא חתן סיום הפרשה, עומד על הכיסא, קורא בכל את הפסוק הגדול, מחלקים לכולם שתייה, קצת מזונות, חגיגה גדולה, סיום הפרשה. טוב, שמע את זה, אמר בוא ננסה. אמר לי, היום צריך הכל פוליטיקלי קורקט, סיפרתי את זה פעם למורים, אז הוא אמר, מה, לילדים, מכירה, פומבי. היום משגעים את הילדים גם כן, עשו, אני זוכר שאבא שלי היה מביא לנו מארצות הברית, היה נוסע הרבה. והיינו ילדים, הוא היה נוסע, אתם רואים כמה אני נוסע, אז תחשבו, התפוח לא נפל רחוק מהעץ. אז הוא היה תמיד מפצה אותנו, ממתקים, היינו מחכים לנסיעה הבאה, מביא ממתקים, משחקים, אז הוא היה מביא לנו הרבה ממתקים. פעם אחת הגעתי לתלמוד תורה, ילד אמר, אני רוצה לקנות. התחלתי למכור בתלמוד תורה, התחלנו לעשות ביזנס. שיגענו את אבא שלי, פעם בא להביא יותר בשביל לעשות ביזנס. ככה, ואני זוכר כיתה ה' ו', היינו עושים ביזנס בתוך התלמוד תורה. אז משהו במינון מוגבל גם לא, וזה לא היה שתי שקל, חמש שקל. קיוסק קיץ, קיוסק חורף, קיוסק אביב, קיוסק ג' תמוז, קיוסק שבועות, היה לנו כל טיסה, היה לנו קיוסק. ופעם ראיתי מישהו ששואל את אבי, כילד אני זוכר, מה, ילד עשה ביזנס? אבא שלי אומר, אני שם לב שזה בבקרה, לא יותר מדי, הם לא הולכים למכור ברחוב. מה יקרה אם הם ידעו מזה, ידעו קצת שקונים, מוכרים, יש הורים שיש להם רתיעה מזה.
מור אבי לא היה לו רתיעה מזה. לא יצאנו אנשי עסקים. אומרים שהרבנים זה אנשי עסקים הכי טובים, זה מסוכן. אבל לא יצאנו, כאילו זה, זה היה משהו כאילו כילדים. היה לנו את הדמי כיס שלנו וכו' וכו'. אני חוזר ל... תראו היום, הכל זה, אמרתי, כי פשוט חזרתי את הסיפור הזה, כמה אנשים יד שאלו אותי, מה, וחוץ מהמורים, גם בפארק המדע, ילדים. הילד קנה ב$2.5 את ה... הילד שהרבה במחיר, קנה ב$2.5 את הסיום, הוא הביא את הכסף. למחרת, דחו את הסיום, שיעור חומה של למחרת, סיום והכל. זה בעלותך את הנרות, לקחת את ה... להדליק את הנרות בשפה שלהם. אני אומר דוגמה. אתה עומד מול אהרון הכהן, עומד מול הנורה. יחשוב שצריך להדליק את הנרות, הנרות ידלקו? לא, צריך להדליק אש. ידבר למנורה, לא ידלק. אולי כן, לאהרון יש כוח, אבל בדרך הטבע לא ידלק. אתה צריך לקחת אש ולהדליק את הנורה. אתה צריך לדבר בשפה של הפתילות והשמן. כשאנחנו מחנכים ילדים בבית, או כל אחד בזולת שלו, אני מדבר כרגע בקשר של חינוך ילדים, אתה צריך לדבר בשפה של הילד. אתה עושה סיום מסכת, אתה רוצה להגיד לו שזה חשוב. כמו שצערנו הרבה בתים, שומע, הילד שומע שאם לא בבית, הוא שומע מחברים שאתמול היה משחק, חבל על הזמן. יום רביעי לפני זה 3-4 שבועות הייתי פה בשיעור, ואז היה לי שיעור בהרצליה. מיד אחרי השיעור פה, שיעור מאוחר. נסעתי להרצליה, אומרים לי, שולחים לי הודעה אם הרב יכול להתעכב בבקשה. בדרך. לא ידעתי. לא, אמרתי, אתה מתחיל שיעור ב-11, 11 ו-10, יש גבול, ביקשו שיעור מיוחד, אמרתי, אני לא יכול יום רביעי. אמרו לי, בכל שעה שאתה יכול, אמרתי, ב-11. יצאתי מפה מיד, דהרתי להרצליה. אומרים לי, 11:30 אם אפשר. טוב, אני נכנס למקום, עדיין המסך דולק. היה הגמר גביע המדינה או משהו בחווייס. אני רואה אנשים מאוכזבים. וזה בכלל, אז הפכתי את השיעור למערכון, התחלתי קצת לצחוק על הכדורגל ועל הכל. בדיוק היה שם ירושלמי, מה היה זה? הרב, תראה את השניות האחרונות, היה בדיוק את הרגעים האחרונים, הוסיפו שם דקות. גם אם אתה מחנך את הילד שלך בטהרה, פתאום החבר שלו מספר לו את זה. שישמע שעושים סיום מסכת, וקונים את זה, ומביאים קולה, וביסלי, ובמבה. אתה מדבר בשפה של הילד, אתה מראה לילד שהתורה חשובה בשפה שלו. נתתי עוד דוגמה, דוגמה קצת שונה. אני זוכר כילדים, סעודות ליל שבת, אני לא זוכר כמעט סעודות ליל שבת שאכלנו בלי אורחים. תמיד אכלנו עם אורחים. שבת ביום, תמיד לא היה אורחים. אני זוכר פעמים בודדות שהיה מישהו מגיע, ואני זוכר כילד הייתי מתעצבן. שבת ביום זה רק אנחנו. ליל שבת אני מדבר, ואני לא מדבר על שתי אורחים. 20-30, זה האורחים. אמא שלי לא מרוקאית, אבל היו מארחים. אוכל, סלטים, הכל. אני באתי לבדוק שולחן לבית שלי, אני שואל את המוכר, יש לך שולחן 6 מטר? הוא אומר לי, תגיד לי, אתה השתגעת למה שולחן 6, שנפתח 6 מטר? זה היה לי בטבעי שאני בבית שלי חייב שולחן ש, שיש אופציות שיפתח מעבר לקיר. כי ככה גדלתי. עכשיו, מה אני מספר? היה מלא אורחים. איפה אנחנו היינו הילדים? אנחנו 11 אחים, 7 בנים, 4 בנות. איפה היינו? בקנטים. אז לכאורה אתה יכול להגיד בקנטים, אז הנה אני אספר לך. היה תמיד המקום שלי, אני אלה את איפה אני יושב. ישבתי הרי 2 דקות, כמה ילד, אני אומר עד כיתה ג' ד', מה הייתי יושב בשולחן? הייתי אוהב קוס קולה והולך לשחק בצד. אבל היה לי את המקום שלי ולא יישבו שם. ואבא שלי היה שומר את המקום, זה המקום שלי הכי, לא משנה שזה היה איזה פינה, אחרי שאני מבוגר, אני אומר, זה היה איזה פינה תקועה איפשהו, אבל זה היה המקום שלי, לידו, זה היה פינה כאן, הפינה, אמרו לי שאני לא אתחתן, או משהו כזה על הפינה, הייתי יושב, והיה תמיד, היה אורחים שהיו מלחצים שאני יושב בפינה, הייתי כבר, היה לי תשובות, זה לא כתוב, כן כתוב, אני זוכר כילד בכיתה ב', אומר כתוב, לא כתוב, אומרים לי, אל תשב שם, זה כמו לפתוח מטריה או כל מיני כאלה, בכל אופן, הוא היה לוקח אותנו כילדים עד כיתה ב' א', שילדים מציירים את הציורים של פרשת שבוע, אחרי הסלטים שאנשים נרגעים מהעצבים של ליל שבת, היה, נו, לפי הגיל, נראה לי מהגיל הקטן, לוקח את הילד, מושיב אותו על הברכיים עד כיתה א' ב', מראה לכל האורחים את הציורים שיחיאל צייר, שלייזר צייר, ששמואל צייר, ולא מראה את זה כמסך, איך אומרים, רץ. מראה, תראו איך הוא עשה את הפסים, באיזה צבע הוא בחר לעשות את השמש, זה שמש עצבנית, זה שמש שמחה. היה עושה כמו, כי היום אני מגיע הוא סבא של הבן שלי, ואני רואה שהוא עושה את זה, אני רואה, הוא ממש מתקשקש כמו גננת. אחר כך מתחיל הסעודה, דברי תורה והכל, אבל כך הוא התחיל את הסעודה. תבינו, אני הייתי יושב בגן, אני הרי ג'ינג'י, לצייר בתוך הפסים זה היה הדבר הכי קריטי. מה לצייר בתוך הפסים? תן לי ללכת לחצר. לזרוק חול. הייתי יושב ביצירה ומצייר בתוך הפסים כי ידעתי שבליל שבת אני אקבל על זה כבוד מאיתתי, הצבעים, הדברים האלה.
לדבר לילד בעלותך את הנרות בשפה שלו, להראות לו שהוא חשוב במקום שלו. בוא תקשיב לדבר תורה. מה עשית עכשיו? מה עשית עכשיו? ילד בכיתה א', מה עשית לו? מה עשית לו? מה, אתה הולך להגיד את זה כמו המלמד שלו בגן? אתה לא יודע להגיד את זה כמו המורה. אתה לא יודע, אתה כל היום, אתה נגר, אתה פחח. אתה לא מתעסק עם זה בכלל. אתה עורך דין, אתה מדבר עם שופטים, אתה לא מדבר עם ילדים. אני הרבה פעמים, אין לי כוח לספר לילד שלי סיפור לפני השינה. הוא רוצה שאני אספר לו סיפור חס לפני השינה. גם רוב הסיפורים שיש לי זה סיפורים פילוסופיים כאלה. אז אני יושב, אני מתחיל לספר לו איזה סיפור פילוסופי. אבא, אתה מספר סיפור מעצבן. הוא רוצה שאני אספר לו סיפור של משהו, היה, זה, אז אני מוצא דרכים איך לספר סיפורים פילוסופיים בצורה, כי אין לי את הסיפורים הפשוטים שמספרים, אבל כן, צריך לקחת ספר של ספרי סיפורי צדיקים הפשוטים, המנוקדים, ולספר לילד לפני השינה. והיה מים, ולא היה מים, וזה, והצדיק אמר, את הדברים הפשוטים, צריך לחנוך לנער על פי דרכו. בעלותך את הנרות, זה להדליק את הנרות עד שתהיה שלבת אולי מאליה, והשיטה יש שזה בשפה של הילד. אנחנו צריכים להתחזק מזה, יש פה אנשים שהם סבים, יש הורים, יש אנשים שעדיין לא נשואים בעזרת השם, התחתנו, ימצאו את הזיווג בעזרת השם. צריך להיות ברור שהחינוך שלנו בבית צריך להיות חנוך לנער על פי דרכו, במקום של הילד, לרדת אליו, וככה מצליחים. הקדוש ברוך הוא יורד אלינו, הוא מתייחס אלינו, בא לי דירה, בא לי אוטו, בא לי אישה, בא לי בריאות. מה זה, בשביל הקדוש ברוך הוא זה כל העולם זה עין ואפס. והוא מתייחס אליך, וחכמים תקנו לך 18 תפילות, ו-19 כי היה לך מלשינים שהרגיזו לך ולא נוכל להרחיב מרפסת, ומרגיזים אותך, והקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב, אני מקשיב לך להכל, אני איתך. אז למה לבן שלך, למה לאשתך, למה לבן זוג, למה לילדים, למה לא חברים לא תתנהג ככה? שנצליח בזה בעזרת השם, ונזכה בעזרת השם, איך אומרים, לפני ג' בתמוז, ההילולה של הרבי, כבר מתכוננים להילולה של הרבי, ג' בתמוז, זה יוצא בשבת, אז נעשה פה ביום רביעי, צריך לעשות. מה, אם אני נוסע, מה אתם צוחקים? לא יודע, אני לא יודע. אני לא מתכנן. אני אולי אקבל מעל איטליה פיצוי. היה לי דבר שלא היה לי אף פעם בטיסה, היה לי כלב מאחוריי. בטיסה כלב, לא בן אדם כלב, כלב. עכשיו, לא רק לכינוח, הכלב רקד כל הטיסה מתחת הכיסא, וגם הם היו ליברליים, שחררו אותו כמה פעמים. אני יושן, פתאום אני מרגיש ליקוק פה. הוא מציץ אמיתי בין הכיסאות, טוב, עד שהוכחתי אותם בעדינות, הלכתי לישון ליד החלון בצד, פתאום אני שומע מיהו מיהו. היה גן חיות מאחוריי. אז שלחתי להם מכתב שאני צריך כרטיס חדש. לא, זה היה באמת, לא היה לי דבר כזה מעולם. תיירים רגיל, אני נוסע בביזנס מאחורה. אני אף פעם לא עשיתי את זה, זה בטלנות, זה חבל. הייתי עושה נקודות, אני יכול לנסוע בביזנס. עכשיו התחלתי לטפל בזה, לא משנה, נו. אני נוסע לרבי, אני אגיד לכם, מתקשקש עם הדברים האלה. שים לרבי. הייתי פוגש את אותו צדיק, אם הייתי בביזנס. לא הייתי פוגש, אולי צדיקים אחרים, אבל אותו לא הייתי פוגש. בכל אופן, אז שלחתי להם מכתב, הם כתבו לי, התקשרו אליי, הסבירו לי שאני גזען, אני נגד חיות. אמרתי להם, אתם חצופים כל כך. אמרתי להם, אני מספר לכם שלא יכלתי לישון, אין לי בעיה עם חיות. לא יכלתי לישון. אמרו לי, אנחנו נשקול את זה, נראה וכו' וכו'. אין לי זמן, שלחתי את זה ככה בכעס, כתבתי להם את המכתב. אביך, אני אמן, קשה מוצרקת, חוזקות ישראל, פרמנו.